הטבלה שנראה מסתרת על שטח גדול, אבל המסרים חשובים. טבלה מאוד משמעותית. היגיון פשוט יראה את זה. לא צריך להיות סטטיסטיקאי, מתמטיקאי, כדי לראות שזה משהו מיוחד. פשוט צריך היגיון, שכל ישר ומידות. אבל מה מופיע פה? אז מופיע פה במרכז, זה הבינו את זה, אבל לא בשלמות. במרכז מופיע, אתם רואים פה, משפט מעניין, מתי נרחם ציון? זו שאלה שיש פרופסורית מצא, פשוט זה לא יאומן, שמשפט כזה מופיע בדילוג אותיות. דילוג אותיות שמאות לאות, אני חושב 126,000 או 125, משהו כזה, כן. בכל זאת, משפט מעניין, טוב. במובן כל, רוצה, כל אחד רוצה לדעת, מתי מרחם ציון? מתפעלים, אומרים, מרחם הציון כי בית חיינו, לבת נפש תושיע, אומר רבי אמנו. מתי זה יהיה? המצב נורא. מה? אוקיי, מה מופיע פה? מופיע פה, השיבנו אליך, זה חלק מהבקשה כמובן, שזה רוצים שהשם ירחם, אז צריך תשובה. כי אין ישראלים נגלים מהארמה בלי תשובה. כמובן צריך תשובה. צריך שעם ישראל ישובו. מתי זה יהיה? מתי זה יכול להיות? כמובן, תשפ"ג שמופיע פה, מוצאי שמיטה, זמן שהגמרא אומרת, בשמיטה מלחמות, לא חסר כאלה, ומוצאי שמיטה משיח בא. אבל מה נעשה שחסר תשובה? חסר השבנו אליך ונשובה. תכף נראה את כל הדברים בצורה ברורה. אנחנו נראים פה שלב אחרי שלב להבין את הדברים. בכל זאת, מה שאנחנו רואים פה, כפי שאמרנו, מתי מרחם ציון, השבנו השם אליך ונשובה, ולמעשה, לפני זה גם יש הופעה מעניינת גם של פסוקים מעניינים. בכל זאת, נמשיך ונראה מה עוד מופיע פה. דרך אגב, באמת שתשובה, אם אתה שים לב, מופיע תשובה דילוג די קטן. תשובה. מתי מרחם ציון? השיבנו אליך, תשיב אותנו, לא? כשברוך אומר, תשובו אליי ואשובו אליכם. כן, אתם רוצים שהשיבנו השם אליך, לידוע מפורסם, בדרש ידוע שיש ויכוח עם הקדוש ברוך הוא, עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר לישראל, שובו אליי ואשובו אליך, אשובו אליכם, כן? דרך אגב, גימרתי על ביאת המשיח, גם שיר יפה שחיברנו, מוזיקה יפה, שובו אליי ואשובו אליכם. נו, שובו אליי, תתחילו אתם, תעבדו על עצמכם. מה אומרים עם ישראל? לא, אשיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. כמו בהתחלה. נו, מה קורה? אלו ואלו דברי אלוקים חיים. תשרי, כלומר, השנה, זמן של עבודה, צריך לעבוד, נו, שובו אליי, להתחיל. פסח, אביב, חודש ניסן, דודי לי ואני לא, כן? קודם הקודש ברוך הוא, כן? ואחרי זה אנחנו. דודי לי ואני לא, הרואה בשושנים. גם שושנים ידוע, קשור לתשובה, 13 מידות, 13 עלים, לא, טוב, דברים. כל זאת, מה עוד יש פה? יש פה הרבה דברים. אם כן, ראינו שיש עניין של מרחם על ציון, ותשובה, דרך אגב יש רמז למעלה שקץ הימים. יחד עם זה, משהו מעניין זה, דרך אגב, עשיתי את זה מזמן, לכן הקורונה גם מופיע פה, כן? גם היא צריכה לעזור לעשות בתשובה. קורונה, נאמרו שהיא תבוא עוד פעם, אולי זה לא החזיר בקודם, אולי היא צריך עוד פעם אותה. כן, כבר יש אומרים שצריך להיזהר קצת כבר. אוקיי, בכל זאת, זה אז היה אז, קורונה, וזהו. טוב, נמשיך הלאה, מה יש פה מעניין? יש משהו מאוד קשור ל... יום כיפור, כלומר, זה רק, כן? יום כיפור זה היום של התשובה, כן? היום ש...
צריכים לעשות תשובה, תמיד לעשות, אבל יום כיפור, התשובה, הרבה סייעתא דשמיא, זמן מיוחד לתשובה. כן, זה היום שמשה חזר, רבינו חזר עם הלוחות, בגלל החטא הנורא של חטא העגל. באמת יש לנו פה רמז בהמשך הטבלה, כלומר, אנחנו רואים פה ממש המשך הטבלה, את ה-40 והרבה לילה, והיא ברדת, כן, קרא, והיא ברדת משה מהר סיני, משה אבן ירד מהר סיני, ושני לוחות עדות בידו, כמו הוא חזר יום כיפור, כן? כן? ומשה לא ידע כי קרה נור פניו, כן? לא, ממש הייתה בדרגה עצומה עם הלוחות. דרך אגב, מעניין שבהקבלה יש פה השנה הזאת, תשפ"ד, וידוע, כתוב בספרים שבאמת מוצאי שמיטה, ככה אמרו לי כמה חולים, שמוצאי שמיטה ממשיך עד הושענא רבה, כמו שעדיין, כן? בתשפ"ד, עד הושענא רבה יש עדיין האווירה או הסגולות של היובל, שגם מופיע פה דרך אגב, אתה מייצא ביובל, כן? מקווה שנצא לחופשי בשנה הזאת מכל ההצעות שיש לנו והשיבוד לאומות העולם לעשות מה שהם אומרים לנו לעשות. הם לא רוצים מהפכה המשפטית, אלא הם רוצים לעשות מה שנוח להם. לא, ועם ישראל לשמוע להם. אם כן, אז רואים משהו מעניין מבחינה של מרחם ציון, מעניין שיום כיפור וגם שנה תמימה. יהיה לנו עכשיו שנה מעוברת, זה לא פשוט שנה מאוד משמעותית, וכן, ראויה לגאולה, לכן יש כאן את המילים, תהיה גאולתו, יגאל. ויחד עם זה יש לנו גם, כפי שאמרנו, סימנים לגאולה, ומופיעים פה גם דרך אגב, שנים שהיו ראויות לגאולה, זאת אומרת, ראויות בתהליך הגאולה, ככה כתוב, זה החשמל מביא שמצב שיניין ב', כן, אז 10 שנים, זה כאילו בחינה של 10 ספירות, מביאה לתשפ"ב, שזה שמיטה, שבעצם היא השורש לגאולה אחר כך. כל מעניין פה, מופיע באמת פה תשע"ב בגימטריה מאוד קטנה, כן, זה גם לא פשוט, הרבה ראו בזה תהליך חשוב מאוד של תשע"ב, גם העניין של ע"ב, שמן ע"ב מופיע. ומופיע פה עוד שנים תשפ"ג, כן, תשפ"ג מופיע פה, וגם תשפ"א, שזה מפורסם בידוע, שזה תהליך שהחתם סופר אמר, שבתשפ"א, מהשפוט ירים אביון, אמר לפני 200 שנה בספר שלו, בויקרא בחוקותיי, הוא אומר, מהשפוט, כתוב בתורה בלי וו, מהשפוט ירים אביון, מתשפ"א, ירים הקדוש ברוך הוא את האביונים של ישראל, אביונים גם רשמיים וגם רוחנית. בכל זאת, מעניין, יש לנו גם תשפ"א, יש לנו גם תשע"ב, התאריך הראשון, ויש פה גם תשפ"ב, כן, יש פה תשפ"ב, גם מופיע פה, הנה תשפ"ב, וקווי תשפ"ג, יש לנו אותו יום אחד, כדי כבר הפסדנו. אבל אני מקווה שנגיע באמת לתשפ"ד, זה מעניין בהגבלה, זה לא פשוט בתשפ"ד עם היום כיפור, זה באמת מרמז שיום כיפור הזה יהיה בו משהו מיוחד, כן? בכל זאת, דברים מעניינים. אם כן, אז ראינו את ה... גם מאוד מעניין שלא מופיע תשפ"ב לבד, מתשפ"ב בעיתה, כלומר, מתשפ"ב מתחיל תהליך של שמיטה, מוצאי שמיטה שעובר דרך תשפ"ג ותשפ"ד. משום מה מסתתר פה עמלק הפוך, עמלק הפוך זה דין. לא חסר לנו עם עמלקים, גם רוחנים וגם גשים, גם הערב רב, גם האיראנים וכל האחרים. בכל זאת נחזור לטבלה, כלומר לראות את התמונה כולה בגלל שיש בה הרבה, כן? אם כן, מה יש פה עוד משהו נוסף? משהו נוסף זה? מה פורים? מה פורים עושה פה בטבלה? יש לנו את פורים פה, מרדכי בהגבלה. לא פשוט.
ואפילו מופיע פה היהודי, אומנם קצת רחוק, אבל היהודי, הוא היה יהודי. למה קראו לו יהודים? הגמרא אומרת, מה שהוא מיל בייחוד, בייחוד של הקדוש ברוך הוא, יהודי, כן, זה יהודי. יהודי זה שמאמין בייחוד, כן? יהודי דרך השם זה שם השם נקרא עליך, כי ההרכב של המילה יהודי זה יוד כ' ו' וד' וי' זה אי, יוד הפוכה, טוב. כן, זהו זה. זה היהדות שנגדה נלחמים אותם שמאלנים, כן, לפיד, ליברמן, והבגץ, גמרתי אמן, מה נעשה? כמו אמן, כן, הוא אמר לך שבראש, תראה איזה חוקים יש להם בתורה, ממש, אתה נוגע בקוס יין, שופכים אותו, זבוב יפול לך לזהו, עם כף תוציא את הזבוב, יש שם חוקים לא רעים, אז זה חוקים, אני אוכל, ממש, הם מפרידים בין איש ואישה, הם מתפללים, הם לא עושים, הם עושים זה לחוד, הגברים בזה, המסכנים האנשים יושבו שם מאחור, טוב, גם ערבים עושים את זה, אבל בכל ערבים בסדר, אבל איזה חוקים לא רעים יש את זה, נו, מה ההבדל בין הבגץ? הדבר כמו המן. הבגץ נגד התורה, נגד חמץ בפסח, נגד אותו דבר. אנחנו נגיד מה, דרך אגב, וגם מישהו אחר גם, אותו גימרתי שעשה חוקים חדשים נגד היהודים. זה גבלס, גבלס בגרמניה, אותו גימרתי גם אמן. נו, מה אמרו הרבנים על הרפורמים? ידוע מפורסם, הוצאים ספר שלם על הקודים בתורה, על השואה בקודים בתורה, עם פרופסור הרלי, כדאי לקרוא את זה, כל הדברים של הרבנים, מה שאמרו. אז מה אמרו? מפורסם, כן? מסלנט אמר, אתם רפורמים, פורמים את התורה, עושים משהו חדש, חוקים חדשים, יבואו הנאצי ויעשה גם תורה חדשה. פשוט לא יאומן, ככה היה. נו, לא שם לא רבנים, לא הגים עליהם, חושבים שהם יודעים מקור, רבנים לא יודעים שום דבר. אז יש לנו כבר את פורים פה, כלומר, יש את מרדכי, היהודי, אפילו גם אסתר נמצאת פה, אולם קצת דילוי די גדול, אבל אסתר מופיעה. אתם רואים את אסתר בצהוב, אסתר, ומעניין שהרי של אסתר זה הרי של כורש. כן, כורש שלו היה בשעתו אז, אוהב ישראל, הוא נקרא אפילו משיח השם. ישעיהו ממגימה כורש משיחי, גם שהוא הכיר בישראל, הכיר בנבואות. ועזר להם להתנחל, היה מישהו כזה גם פה, דולן, טראמפ, הוא הכיר בזה, דולן טראמפ הכיר בתורה, דיבר על נביאים, הכיר שישראל מגיע לה מה שמגיע, כן, וככה אמר, המקובל הרב קוק אמר לי, שיש לו ניצוץ של כורש, כן, נו, בא השטן, השמאל האלה, וכמובן שעשו את הכל, כמו שעושים את הכל. הדמוקרטיה זה גמרת השטן, לא מאמינים בתורה, כן? זה מה שיוצא. טוב, אז כבר רואים פה קשר של פורים, מרדכי היהודי, עם אסתר וכורש, אבל השאלה מה הם עושים פה? מה הם עושים פה? אז לדעת מה שהם עושים פה צריך להיות מה שיש עוד בטבלה. כן, בטבלה יש איראן. איראן? מה איראן עושה פה? איראן מופיעה פה, כן? מה יעשה פה איראן? מה הקשר לפורים? כן, איראן. הגמרא אומרת, אם ישראל עושים תשובה ברצון, מעמיד עליהם מלך קשה כאמן, היום יש לנו את המנאי, כן? המנאי. כן, תכן שגם הוא מופיע פה, מופיע במקומות. מעמיד על המלך קשה כמה עמת הגמרא, וישראל יגזור גזרות קשות על ישראל כמו המנאי היום, עושה הכל לפגוע בישראל, כן, הכל, 100,000 טילים, אווירונים כבר בלי טייס, יכולים להביא חומר נפץ, יכולים להגיע לתל אביב, אומר, כן, ואותו זה מה שהם רוצים, מה הם רוצים, רוצים את ישראל, מה פתאום ישראל, הם רוצים שהעולם יאמין באללה, ייחוד אללה כמו לפי הדת השיעית. על כל פעם, כל אלה שרוצחים את היהודים אומרים אללה הוא אכבר. מה זה אכבר? אכבר זה כביר,
גדול ונורא הוא, כביר, אכבר זה בא מהרבה מילים מעברית, בערבית. כן, הלאה ואכבר, זה מה שהם רוצים. רק בשביל זה הם צריכים להיות מעצמה גרעינית, צריכים להגיד ללם, רבותיי, תראו, יש לנו גרעין, יש לנו הכל, אנחנו יכולים לחסל אתכם אחת, שתיים. רוצים להתקיים, תאמינו, צריך אמונה, כן? תראו, גם היהודים אומרים שהאמונה זה חשוב, כן? כן? דרך אגב, זה האמת, זה האמת בכל מה שקורה, כן? זה לא צריכים את ישראל, לא צריכים את זה, הם צריכים אמונה, הם מאמינים שהם בני אברהם, כן? והתפקיד שלהם להביא את העולם להאמין באללה, באלוקים. שיהיו מצמה גרעינית, יהיה להם אווירונים כאלה, יהיה להם מאות אלפי טילים, מה אז יכולים להגיד לעולם? רבותיי, אנחנו מצימה עצומה, אנחנו השגנו את זה בעזרת אללה, כן? תאמינו באללה, זה הכי חשוב. אם כן, מה עוד רואים פה? אם כן, רואים את איראן, כן? איראן, המלך, כן, הולך ביחד. ודרך אגב, גם תאריך מאוד חשוב ומשמעותי בהתפתחות הזאת של ישראל, גם אפילו לפי הזוהר, זה היה תפשין סמך וב. הזוהר מביא ש-66, 66, זו שנה משמעותית ביותר, גם אלו, מספר אלו שירדו למצרים, אז יש לכם, אתם רואים פה משהו מעניין, אתם רואים פה ב-A, T, S, S, ו... יגאל, מעניין. כן, אבל כנראה, לא, מה נעשה? לא נותנים לעשות שובה, לא רוצים לוותר על השבת, לא לנסוע לטייל. נו, מה צריך? צריך משיח שיבוא עם אליהו ביחד, מופיע פה אליהו דרך אגב. כן, אליהו, נמדים לו די גדול, אבל הוא חוסר ממש את ה... זהו, מופיע אלול פה, דרך אגב, בגלל שאלול זה הכנה להשיבנו אליך, לתשובה, מופיע פה אלול, דניאל מופיע, גם שיהיה לו חלק חשוב מאוד בעניין של פורים, כן, דניאל היה התח, כמובן שהישועה של פורים גם הוא, אז אם כן, דניאל, אסתר, קורש, מרדכי, כולם, לפעמים, מרדכי היהודי, מופיע אפילו יהודי, היהודי, כן? אם כן, מקווה שלא החמסנו שום דבר, אבל הכל נמצא פה, כן? שלום שלום, לא כמובן שיהיה שלום, זה התכלית של כל הדבר, עושים תשובה, הכל עם. הפילי פלאים הוא שמופיע פה יום כיפור, כן, ממש בדיוק הזמן שמשה רבנו הוריד את הלוחות, ויום כיפור, יובל, כן. כן, טבלה מעניינת, מאוד משמעותית. קצת נחמה אחרי הטבלות הקשות קצת. אבל באמת, למצוא משפט כזה, שמתי מרחם ציון, ממש משפט בדילוג של 12,625 אותיות מאות לאות, כמו מימי מלטה, 12,625. מכל אות לאות, מה שכתוב למעלה, כאן זה 12,625. ויש גימת חשיבה, טוב. כל איך שלא יהיה, זה התקווה שבאמת הקדוש ברוך הוא על ציון, על ישראל, ולא יהיה עוד כסף בבני ישראל, או איזה כסף שרות נוראות. אם כן, כפי שאמרנו, טבלה מעניינת, טבלה מסתרת על שטח, אבל בעצם כולם באותו מקום. טוב, נו, נכנסים לראש השנה, כאן בארצות הברית עדיין אנחנו לא בערב ראש השנה, אבל זה זמן לא פשוט שאנחנו נמצאים פה, ממש תקופה מאוד לא פשוטה, והתקווה שישראל יעשו תשובה, כי אין ישראלים גדולה בתשובה.
זה יום כיפור, יום התשובה. כן, יום התשובה. מה קורה שם בתל אביב? יש הפרדה? לא יודע. פשוט מפחיד. לערבים נותנים, כן, ברור, אפשר להפריד בין נשים. ההפרדה הזאת, אז אל תקנו את זה, זה יסוד גדול מה זה. אלוהים, אם, מה קורה שאין הפרדה? אז לא מסתכלים בצידור, מסתכלים על אנשים, ללא ספק. תנסו פעם לראות, תיקחו מצלמה, ותראו, זה לא הרפורמים, לא בשבת, רפורמים, בלי הפרדה, תסתכלו, תצלמו, תראו אם אנשים מסתכלים בסידור או מסתכלים באנשים. איך הם נראות? טוב, להתפלל צריך להתרכז בסידור, בדברים, במילים האלה, שיש לסערים רבוביה, אז גם השכל מתערבב קצת. טוב, טבלה חשובה, משמעותית ביותר, ואקטואלית. לימים, יש לנו יום אחד שתפשים פגים על, אולי משהו יקרה, מי יודע. Yeah, יש דברים שיכולים לקרות ולשנות את הכל, זוכרים שהיה פעם מלחמת יום כיפור. Yeah. עם המצרים. ישראל, שאומרים, בששת הימים ישראל הגיעו לדרגת גאווה, כלומר יוהרה נוראה. הוא איזה כוחי, איזה כוח. ביום כיפור, והראה להם קצת לדעת שזה לא הכוח שמנצחים. זה סייעתא דשמיא. ששת הימים הייתה אחדות, לא כמו שהיום בהחלקות. זה אחת הסיבות שגם הביא לניצחון. היום מחלוקות על מחלוקות. מחלוקת גימטריה חלק מוות, אוי ואבוי, אני יודע אם שהיא מלחמה. הנה, המלחמות הקודמות, לבנון וזה, יום כיפור, כמה הנשמות הלכו. כל זאת, טבלה מעניינת, והעיקר שיהיה לו כתיבה וחתימה טובה, והתקווה שמת השם ירחם את ציון ויביא לנו את המשיח במהרה בימינו, אמן.